אחים יקרים, אם אנחנו שרים, המגפה מתה. אם אנחנו שרים, האויבים מתים. אבל אתם יודעים דבר אחד מפחיד שהגמרא אומרת. הגמרא אומרת על הפסוק מכנף הארץ זה מראש שמענו צבי לצדיק. אומרת הגמרא מלמד שביקש הקדוש ברוך הוא לעשותו לחזקיה המלך משיח. נו, אז מה הבעיה? חזקיה המלך משיח. ולמה לא עשה אותו משיח מפני שלא אמר שירה? ועל זה נאמר מכנף הארץ זה מראש שמענו, כיוון שהוא לא שר, הארץ אמרה שירה. ובגלל שהוא לא אמר שירה והארץ אמרה שירה, ביטל אותו הקדוש ברוך הוא להיות משיח. שואלים המפרשים, איך יכול להיות חזקיה המלך, שהיה ענק בענקים, גדול בגדולים, שנעץ חרב בבית המדרש ואמר, אוי לו למי שלומד תורה, ידקר בחרב זו, בדקו מדן ועד באר שבע, ולא מצאו תינוק ותינוקת שלא מזיקים בתפיחות טומאה וטהרה. נו, אז איך הוא לא אמר שירה? מה, חזקיה המלך לא יודע דברים כאלה פשוטים? אחים יקרים, שימו לב לתשובה, מביא! כמה גדול היה חזקיה המלך, צדיק כזה גדול. הרי חז"ל אומרים שהוא הלך וראה את סנחריב, הוא אפילו לא בא להילחם איתו. הוא אמר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אין לי זמן בשביל המשוגע הזה, אני צריך לעשות קורבן פסח, אין לנו זמן. תעשה טובה, ריבונו של עולם, קח אותו. וכך היה, השם לקח אותו. התשובה היא, אתם יודעים למה חזקיה לא אמר שירה? כי לגבי עמידת האמונה והביטחון שלו, זה היה כזה פשוט. שהוא אפילו לא ראה לומר שירה, פשוט, מה אם אנחנו לומדים תורה, מתפללים, אומרים שירה, עושים קורבן פסח, אין שליטה לאויבים בנו. אתם מבינים? זה מראה על גדולה, כאילו, זה כמו שעכשיו, אתה, אני יודע מה, תעשה ריסוס בבית ותראה שהג'וקי מתו, אז אתה תגיד שירה, בסדר, עושים ריסוס, אז ג'וקי מת, ג'וקי מתים. אין מקקים. אבל עם כל זה, אפילו ש, תראו מה שזה, אפילו שאתה אדם גדול, ואפילו שזה פשוט אצלך, טובים אותך מהשמיים. נכון? נכון, שבתוך כוח הביטחון, אבל עדיין איפה השירה? עדיין איפה השירה? עדיין איפה ההודעה? כן, כן, אחים יקרים. טוב להודות לאדוני ולזמר לשמך העליון. נגיד בבוקר חסדיך ובונתיך בלילות. כולנו יחד נתאחד ונתאגד סביב התורה. סביב הניסים שהשם עושה איתנו יום יום, רגע רגע, שעה שעה, הניסים של הקודמים על אבותינו ועל בנינו, על אבות אבותינו ממצרים ואחורה, כל מה שהשם עשה בעולמו ועד עצם היום הזה, הניסים הכלליים והפרטיים של כל אחד ואחד, להגיד תודה, טוב להודות לשם. על ידי זה רבותיי שאנחנו נהיה שמחים, בשמחה תצאו, על ידי השמחה אנחנו נצא מהצרות.